טוב, אז קודם כל, אני לא כל כך הצגתי את עצמי, אז חוץ מהשם שלי, של יעל סלע, אני עובדת במרכז מגדלור, אני מנהלת את הצוות של הנגישות הדיגיטלית, שאנחנו עושים בדיקות נגישות לאתרים, אפליקציות, ועדי ציין את זה גם מערכות מידע במקומות עבודה, יצא לנו גם לעשות למערכות מידע לסטודנטים, אנחנו נותנים ייעוץ בתחום הזה, יש לי מומחיות עם הסמכה בינלאומית, כי אין הסמכה כזו ספציפית בארץ, ובאמת כל שאלה או התייעצות שיש לכם ככה, רק כדי לשאול, אנחנו מאוד זמינים, אתם יכולים לשלוח מייל, להתקשר ותקבלו את המענה, אנחנו גם ביחידה, זה מעבר לבדיקות ולייעוץ, אנחנו עושים גם הנגשה של מסמכים, זה בעיקר היה באמת להנגיש כמויות של חומרים שכבר נכתבו וכבר נמצאים ב-PDF וכבר סגורים, אז את זה מה שאנחנו עושים בחלק הזה, ברגל הזאת של היחידה. אוקיי, אז אני קצת חוזרת ממש בשקף אחד על מה דיברנו, מה זה תוכן דיגיטלי. אז מדובר על טקסטים, תמונות, סרטונים, מסמכים, וספציפית גרפי וטבלאות בתוך העולם הזה של הדיגיטל. כמו שאמרנו, האתגר זה שכל הגות דורשת הנגשה מסוג קצת שונה. יש לנו תקן ישראלי שהיום מחולק לשני חלקים. החלק הראשון הוא כבר מאז אוקטובר 2017 נכנס לתוקף, וכל האתרים צריכים לעמוד בחלק הראשון. הוא מתאר את הקווים המנחים לנגישות אתרים, איך עושים את זה, מה צריך בשביל זה, וזה הייעוץ שאנחנו נותנים. החלק השני פשוט לקחו מתוך החלק הראשון, גזרו ממנו את כל מה שקשור למסמכים, ועשו את זה בנפרד כדי שלא יהיה איזה שהם שאלות, וזה כבר נכנס לתוקף, וגם המסמכים שמפיצים לציבור הרחב צריכים לעמוד בתקן הזה, בחלק שתיים. ובגלל זה היה כזה, את הגל הזה של להנגיש דברים שכבר היו. במוסדות אקדמיים, התקנה, אוקיי? זה לא התקן עצמו, אבל התקנה היא הנגשה לפי דרישה, לסטודנטים מגבלה, אבל כמו שערן אמר, ואני מאוד מאוד מסכימה איתו, ואני בטוחה שגם אתם, זה שכל החוויה של הלמידה תהיה מאלף עטף כמה שיותר חלקה, ולא שאדם עם מגבלה צריך עכשיו לבוא ולבקש עוד ועוד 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 התאמות, ואז גם לחכות עד שההתאמות האלה יקרו. אז המטרה שלי עכשיו בחלק הזה, זה לתת לכם כמה שיותר כלים שתוכלו באמת ליישם את הדברים, מה שאתם יכולים לעשות, מסמך שיוצא מהידיים שלכם, או מעובד שלכם, או מקולגה שלכם, שתוכלו להעביר לו את המידע הזה, שיצא כמה שיותר נגיש, ותוכלו לספק את זה לאנשים שזקוקים לכך. אז באמת הדרכה מתחלקת לפי הסוגי לקויות, ואז תראו ככה, החלק הראשון הוא באמת על עיוורון ולקויות ראייה, וכל מה שצריך לעשות במסמך עבור האוכלוסייה הזו. אוקיי, אז אני אתן לכם בעצם במהלך הדרכה 10 עקרונות, אנחנו גם נדגים איך זה קורה, אתם תקבלו את המצגת ככה שתוכלו להתאמן ולבצע את הדברים בעצמכם ולנסות. אז הדבר הראשון, ובסוף נסכם, זה 10 עקרונות, אבל זה 5 אבני בניין אני קוראת לזה, אבנים מרכזיות. אנחנו נסכם את זה ל5 דברים שצריך לזכור. אז העיקרון הראשון זה כל מה שנוגע לתוכן גרפי. אוקיי, אז כל התוכן הגרפי, כמו שראיתם, צריך להופיע כטקסט, כולל תמונות, כפתורים, לינקים, שדות עריכה ועוד. במסמך צריך לספק טקסט חלופי, זה נקרא alternate text לכל תמונה, במסמך בעברית זה פשוט נקרא טקסט חלופי, אנחנו עוד מעט נראה. יש להימנע משימוש בתמונות שמכילות טקסט, למשל מסמכים סרוקים, זה בעצם תמונות של טקסט, זה לא טקסט עצמו. ואם יש טבלאות או גרפים, אז צריך גם לתאר אותם כאילו היו תמונה. אם יש טבלאות מורכבות, אז לתאר מה המגמה בטבלה, וכך גם בגרפים.
בטקסט החלופי, בטקסט החלופי, אני רוצה, כן, נתנו פה טיפים על מה להקפיד. כדאי להקפיד על מידע שווה ערך לתוכן או למטרת התמונה. אני בדרך כלל מתייחסת למטרה של התמונה, ועוד מעט נעשה איזה תרגיל קטן. לשמור על תמציתיות, לא יותר מכמה מילים. ראיתם כמה קורא המסך גם מוסיף המון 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 מידע. אז ככל שנכתוב עכשיו תיאור שלם עם המון המון מידע ונרד לפרטים, אז אולי נתאר מדויק את התמונה, אבל אנחנו נעמיס על הקורא הרבה הרבה מידע שלאו דווקא רלוונטי. ולא צריך להשתמש בתמונה של פרחים, תמונה של גרפיקה של, לא יודעת, של מחשבים. כי בעצם הקורא מסך כבר אומר את זה. אז לא צריך להוסיף את המילים האלה, עוד פעם לשמור על תמציתיות ועל העיקר. אז עכשיו אני, מי שרוצה ככה לנסות, ראיתי שאתם בישנים קצת, אבל בישניות, אבל תפתחו מיקרופון ותנו כמה דוגמאות לאיך תתארו את התמונה שמופיעה כאן במסך. מי רוצה לנסות? אישה שמשתמשת במקל הליכה, ללכת ברחוב. מעולה, מעולה. מי עוד? אני רוצה ככה 2-3 דוגמאות, ואז... צריך לתאר לה את הבגדי, אני כאילו טועה עד איזה רמת פרטים צריך. אז בוא נשמע, אז מעולה, קודם כל זה היה תמציתי, זה היה טוב. זה תלוי מה הרלוונטיות, אם מדובר פה על אופנה, אז הייתי מתאר את הבגדים, אבל אם אני רק רוצה לתאר אישה עם מקל, אז זה כל מה שהייתי מתארת. מעולה. זה בעצם... משנה אם היא סינית או לא, ממוצע שנראה סיני מלוכסן. כן. אז יפה מאוד, זה בדיוק עליתן על העניין. אנחנו צריכים להתייחס למטרה, למה התמונה הזאת פה? אז אם אני באתר אופנה עכשיו ושמתי את התמונה הזאת, כנראה שאני אתייחס לביגוד שלה. יש לה כאן איזושהי נכות, אז כנראה שאני אתייחס לזה שזה נוח, ואיך מתאימים פריטים אחד לשני במצב שהיא נמצאת בו, או דברים כאלה, משהו כללי כזה. ואם אני באתר על עצמאות תפקודית, כמו אתר של מגדלור, אז אני כן, אני באמת אתייחס להליכה העצמאית שלה, עם מקל לחייה ברחוב, או אתר לנגישות עירונית, אז אני אתחיל לתאר את הסביבה, על המדרכה, אם היא ישרה, אם יש מכשולים, על החלונות, הגדר וכן הלאה. אז באמת עלית על זה, ויפה מאוד, גם לשמור על תמציתיות, וגם להבין מה המטרה של התמונה הזאת בתוך העמוד שאני נמצאת בו. השקפים האלה אני לא אתעכב עליהם, אני מתעכבת רק על זה, אבל בהמשך אני לא אתעכב עליהם, אתם תקבלו את זה. אנחנו פשוט ממש נתנו הדגמה אחד לאחד, איך שמים עכשיו תיאור לתמונה, אוקיי? אז למשל כאן, מה שאנחנו מדגימים, עושים מקש ימני על גבי התמונה, מה שאני אומרת על פאורפוינט זה גם על וורד, ועל וורד זה על פאורפוינט, פולים אותו דבר, מסמכי אופיס. מכה שימנה על התמונה, קופץ לנו עיצוב תמונה, ואז תחת התיאור אנחנו כותבים את התיאור של התמונה, בתמציתיות. אוקיי. אז זה בעצם במסמכים, הרבה מאיתנו גם מפרסמים ברשתות חברתיות, ומה אנחנו בעצם עושים ברשתות חברתיות? אז... זה פשוט שאלה שעלתה בהרבה הדרכות, אז אני ככה מכניסה את זה. ברשתות חברתיות, אם יש איזושהי תמונה, אני אתאר אותה, אני אכתוב מעליה בכתב בטקסט שכולם רואים. בתמונה, למשל, בדיקת ראייה של אחד הילדים מול אופטומטריסטית. זה היה הפוסט שנוגע לבדיקות ראייה. לפעמים יש פרושור שיש בו תאריכים ושעות. אז ההמלצה זה גם במיילים, שאתם מפרסמים בדפי נחיתה, ברשתות חברתיות, בכל מדיה אפשרית, מפרסמים יום עיון, ויש תאריכים ושעות, לשים את זה גם בגוף הטקסט, אוקיי? אפשר גם תמונה מעוצבת, ברושור, מה שהצבתם עם הגרפיקאי, אבל תמיד לשים גם את הפרטים בגוף הטקסט. חשוב לזכור. העיקרון השני, ובעניין של מסמכים שאפשר ליישם, זה מבנה העמוד. הוא צריך להיות היררכי וסמנטי. כשהמסמך היררכי, גם כשאני רואה את זה בעין,
אז אני יכולה לראות אם הכותרת היא גדולה או בינונית או קטנה, וזה כבר מבחינת ויזואל, גם לאנשים עם בעיה קוגניטיבית, זה כבר נותן להם איזושהי חלוקה היררכית של התוכן, אוקיי? ולאנשים ששומעים את התוכן, הם יכולים, אני לא יודעת כמה שמתם לב בהדגמה של עדי, אבל הוא יכול לדלג בין כותרות, הוא לא חייב לקרוא את כל הטקסט, הוא יכול כמונו לקרוא רק כותרות, וברגע שאני עושה את הכותרות האלה בהיררכיה, אז גם אנשים יכולים להבין את המבנה של המסמך, זה ההיררכיה. הסמנטיקה מדברת על באיזה רכיבים אני משתמשת. אם אני רוצה, היום בוורד זה די אוטומטי, אבל אם זה לא קורה או המספור לא תופס, אז כן לשים לב שאנחנו עדיין עושים את זה. וכשאנחנו מייצרים רשימה, אז לא לשים סתם כוכביות או משהו כזה, אלא ממש להשתמש בתבליטים ומספור. זה מה שצריך לעשות בשביל שהמסמך שלנו יהיה סמנטי. והדבר הנוסף זה טבלאות. אם יש לי טבלה, לעשות אותה כמה שיותר פשוטה, שתהיה לי שורת כותרת אחת, ולא להתחיל לפצל או לאחד תאים, כי זה משהו שקורא המסך לא יודע לפרש. ברוב המקרים מצאנו שבאמת אפשר לעשות את זה, לפצל כל כותרת לעמודה משלה, ולא לעשות את הכותרות בצד, אלא הכותרות יהיו בשורה העליונה. בדרך כלל אפשר לעשות את הטבלאות האלה ככה, זה מאוד עוזר לפשט את הדברים ולשמור על המבנה הסמנטי של הקובץ. איך מייצרים כותרות בוורד למשל? משתמשים בתפריט הסגנונות. אני לא יודעת אם רואים את העכבר שלי. זה מה שנמצא פה למעלה. רואים כותרת אחת, כותרת שתיים, כותרת שלוש. אז מסמנים את הטקסט. ולוחצים על כותרת אחת, למשל, זה הכותרת העליונה ביותר. אם אני רוצה לשנות את הסגנון, אני יכולה לעשות את זה פה, בתפריט, ויש על זה הסבר איך לעשות את זה בתוך המצגת. עיקרון שלישי, אז גם פה אני ארצה לשאול אתכם את השאלה. העיקרון אומר שכשנותנים הנחיות, אז לא להסתמך על מאפיין חישה אחד. אם אתם זוכרים, מוצר ייחשב כנגיש, אם כל אחד יכול לקבל את המידע באמצעות החושים שיש לו, אוקיי? אז אם עכשיו אני עם עיוורון צבעים ואומרים לי הערות מופיעות באדום, יכול להיות שאני לא רואה את הצבע האדום. אז ממש בתקן כתוב לא להישען על מאפיין חישה אחד, אלא לפחות על יותר מאחד, אוקיי? אז אנחנו יכולים להגיד, הערות מופיעות באדום ובבולד, אוקיי? ובצורה בולטת, כי בולט מול קווים דקים, גם בן אדם עם עיוורון צבעים יכול לזהות. הצבע, כאילו לא ישן רק על צבע, שיהיה הדבר היחיד שיעביר את המסר, ומדובר פה גם על גרפים. אוקיי? פה לא מדובר עכשיו על עיוורון מוחלט, מדובר על לקויות ראייה שונות. בשביל זה התקן הגיע. אז באמת, מי שיכול לפתוח מיקרופון ולהגיד מה לדעתו, איך אפשר, או לדעתה, איך אפשר באמת לתאר את הגרף הזה, איך להשתמש בצבע בצורה נכונה יותר. אולי לא הייתי משתמשת בצבע, אלא בצורה אחרת. למשל, קו אחד יהיה מקווקו, והשני יהיה קו חלק. יכול להיות שזה... מעולה, מעולה. נכון. יפה מאוד. אז באמת זה כן? זה עובי. עובי של קו. קו עווה יותר, קו דק יותר. מעולה. אז באמת גם קו עווה ודק, וגם טקסטורה, ופה בסתם זה מתוך איזשהו ספר לימוד, השתמשו ממש בלשים את הטקסט על גבי הקו, שזה גם בסדר, אבל באמת טקסטורה או אובי קו או דברים כאלה, זה בהחלט משרת את המטרה ומעולה. תודה על התשובות. עוד בנושא הצבע יש את נושא הניגודיות. כשניגודיות, באמת יש הרבה לקויות ראייה, שפשוט יש בעיה של קונטרסט, מה רואים כאילו כרקע, יש כאלה שלא יכולים לראות הרבה אור, יש כאלה שהפוך, לא יכולים לראות משהו שהוא חשוך,
והרעיון הוא לתת איזשהו יחס בין הטקסט לרקע. אז קודם כל אפשר, אם ככה נכנסים לזה, זה יותר כלים למי שיודע להוציא צבעים, גרפיקאים או מפתחים, אז יש איזשהו כלי בדיקה. זה פשוט מה שהתקן מבקש, יחס של 1:4.5, ככה זה נמדד. ויש פה הגדרה של מה זה טקסט גדול, מה זה טקסט קטן ומה הניגודיות הנדרשת. עכשיו באמת לא נהיה כולנו פרופסורים לניגודיות כשנצא מהדרכה הזאת, ולכן הבקשה שלי במסגרת הדרכה כזאת זה באמת להפעיל איזשהו היגיון של למשל צבעים פסטליים, תכלת, סגול בהיר, לילחי כזה, ורוד על גבי לבן, אפור בהיר, לא רואים אותם הלבן. זה משהו שלנו יכול לראות כזה עדין מאוד בעין, ואולי איכותי, אבל לא רואים את זה, צהוב ולבן, גם לא, זהב. וגם שחורים ואפורים שהם פרובים מדי, אז גם להימנע מזה. פשוט לשים משהו שהוא ממש בעיניכם מובהק, שהניגודיות בין הטקסט הרקע היא מובהקת. וככה אפשר להימנע בכלל מכל הבדיקה והפרופסורה לגבי הניגודיות. אז איך, אם אני נניח עכשיו עושה מצגת פאורפוינט, ופאורפוינט פשוט יש הרבה גרפיקה, צבעים, בדרך כלל זה שימוש יותר בצבעים, אז יש שיטה כזאת ממש פשוטה לבדוק, אנחנו עוברים לגווני אפור ועיצוב אובייקט, בתצוגה גווני אפור, ואז אנחנו רואים אם המסר שלנו עובר, אם הצבעים לא קרובים מדי אחד לשני, למשל בגווני אפור היינו רואים בשקף ההוא שכחול וסגול בגוונים שנבחרו שם בגרף הם מאוד קרובים ואני לא יכולה לדעת מה זה מה. אני לא יכולה לדעת מה זה הכחול ומה זה הסגול. אז זה שיטה לבדיקה, שיטה שכל אחד יכול להשתמש בה וזה בפאורפוינט, זה דווקא אין בקובץ וורד, שם פחות משתמשים גם בצבעוניות מסוימת. העיקרון הרביעי הוא כותרת לדף, אוקיי? זה מסייע למשתמשים בקוראי מסך, לקבוע באיזה עמוד הם נמצאים, או בכלל באיזה מסמך הם נמצאים. כמו שראיתם בהדגמה, עדי פתח איזשהו מסמך שקראו לו יונחם, לא יודעת, היה שם איזשהו כותרת. אז אולי הוא לא הצליח לקרוא את תוכן המסמך, אבל הוא כבר ידע על מה המסמך מדבר. הוא ידע שזה איזה שהן הנחיות קורונה מסוימות, אוקיי? אז הכותרת של הדף היא מאוד מאוד חשובה, הוא של המסמך כולו. מבחינתכם זה אומר לתת שם משמעותי למסמך, ובמצגת לספק כותרת לכל עמוד. מה שזה אומר במצגת זה שאם אני משתמשת בתבנית, בכל תבנית יש רשום כאן כותרת, לא למחוק את זה, לרשום את הכותרת של הדף, אוקיי? מבחינתי אתם יכולים לשים את זה בלבן על לבן כדי אם זה כותרת שחוזרת על עצמה, אבל שהכותרת הזאת תישאר שם בדף, כי מי שמשתמש בקורא מסך, הוא יבין על מה מדבר הדף, זה מין הקדמה כזה. וזה איך לתת למסמך כותרת, גם אם המסמך נניח צריך להיות ממוסתר בתוך ה... צריך להיות עם תאריך ועוד כל מיני פרטים, כי ככה אתם שומרים מסמכים, אז אפשר לשים כותרת אחרת למסמך שמתארת את תכולת המסמך. העיקרון החמישי הוא סדר הפוקוס. תודה. אז סדר הפוקוס הוא בעצם, זה לא משהו שאתם יכולים לטפל בו, כי זה עדיין מסמכי אופיס, אבל כן אפשר במצגות פאורפוינט לוודא את סדר ההקראה. כי בפאורפוינט אנחנו מושכים אלמנטים ושמים כל מיני גרפיקות על העמוד, ואז אני יכולה באופן כזה, שאתם תקבלו את המצגת ותקראו, לסדר את האלמנטים לפי הסדר. ברגע לחזור לעמוד הקודם, אני רגע רוצה לצלם אותו. אוקיי, תודה. אין בעיה, ואת גם תקבלו. אוקיי, אז בעצם עד כאן עברנו על 5 עקרונות, מתוך 10 שנציג היום, וזה הכל היה מדובר בעיקר לאנשים עם עיוורון או לקויות ראייה שונות.
עכשיו אנחנו עוברים לחלק של אנשים עם חרשות וכבדות שמיעה, וזה גם אלי שאל, ובאמת מה קורה עם וידאו ואודיו. אז בעיקרון, וידאו חייב בכתוביות שמתארות את הטקסט המילולי וגם את רעשי הרקע הרלוונטיים. זה מה שמבקשים בתקן שיקרה. מבקשים את זה ממוסדות ציבוריים ומעסקים פרטיים ממחזור מעל 5 מיליון. מבחינתכם, כל מי שפה באקדמיה, אתם נכנסים לקטגוריה הזאת, גם אנחנו, כל העמותות, מחויבות שהוידאו שאנחנו מפיצים באתרים שלנו, יהיה עם כתוביות. מה קורה בתוך ה... כאילו, על תכנים שעכשיו שיעורים שאתם מקליטים ושולחים לסטודנטים, זה כנראה לפי דרישה, אני משארת לעצמי, כמו מסמכים ושאר הדברים. אז זה בנוגע לוידאו ואודיו, גם פודקאסטים, אוקיי? כששמים באתר פודקאסט, היום יש הרבה, זה קורה הרבה, אז אפשר לא לשים טקסט מסונכן, זאת אומרת שלא תוך כדי הפודקאסט יעבור טקסט כמו כתוביות, אבל כן שיהיה קובץ תמלול לצד הפודקאסט, שיוכלו להוריד אותו ולקרוא אותו במקום לשמוע אותו. זה עבור אנשים עם חרשות או כבדות שמיעה. נעבור ללקות מוטורית. סליחה רגע, יעל. כן. נכנסו אליי למשרד בדיוק ברגע שחיכיתי לנושא של הפודקאסט. אוקיי. אז רק אם אפשר לחזור ממש בשתי מילים. אוקיי, אז בקצרה, אמרתי שבפודקאסטים לא חייבים טקסט שהוא מסונכן, זאת אומרת שלוחצים פליי עכשיו על הפודקאסט, אז שירוץ איזושהי, שתרוץ איזושהי כתובית. אבל כן צריך לספק את הקובץ תמלול של התוכן של הפודקאסט. בעצם, באמת, פודקאסט זה משהו שהוא לא נגיש לאנשים עם חרשות, הם לא יכולים לקבל את המידע שיש שם. והאם כאשר נתנו טקסט שבעצם אומר, בעצם מתמלל את הפודקאסט, האם זה נחשב כהנגשה תקנית? אני שואלת, היה לי בדיוק מקרה כזה בימים האחרונים. שסטודנטית שאמרה שבעצם עצם זה שבכלל הביאו פודקאסט, זה לא נגיש, למרות שכן היא קיבלה את זה גם כתוב. אין מניעה מלהשתמש במדיה כזאת או אחרת בגלל... Okay. הבנתי. זה הרעיון הוא לתת חלופה נגישה במקרים okay. האלה, לפחות לפי התקנות והתקן. וכשדיברת... זה שהיא אומרת, זה לא שוויוני, אתם משתמשים במשהו שאני לא יכולה לקבל. זה בדיוק מה שהיא אמרה. נכון. כן, אז יש פה משהו שהוא אישי ורגשי, ואפשר להבין אותו. אבל אין מניעה מלהשתמש מעצם השימוש. הבנתי. ורק את התחלת לומר קודם שאנחנו בעצם כמוסדות ציבוריים מחויבים להוסיף תמלולים לסרטים שאנחנו מפרסמים. הכוונה היא גם לקורסים? כתוביות. הכוונה היא גם לשיעור זום למשל? כל מה שהוא פנים ארגוני זה כאילו לסטודנט, זה לפי דרישה, זאת אומרת, זה התאמות לסטודנט. נכון. זה במסגרת התאמות, זה לא במסגרת התקן. אבל כל מה שיוצא מהמכללה החוצה, באתרים שלכם, בדפי הנחיתה, מחייב את הדבר. הבנתי. אוקיי, תודה רבה. גם אולי רק לחדד את זה, לפחות ממה שאני מכיר, בנושא של, בוא נאמר ככה, הקלטות הזום, באמת לפי דרישה, הסטודנט רשאי לבקש את החומר, כל החומר שהוא אמור לקבל, נגיש, ואז מטפלים פרטני. זה החלק היותר, כלומר, מותאם למוסדות, ככה שמקל על המוסדות. אבל כל הפקה של תוכן וכל יצירה, ממוקים ועד קורסים מקוונים, אמור להיות מונגש. גם ברמת הכתוביות. כן, אם זה הפקה של קורס מוק או קורס שהמוסד מפיק אותו והיום יוצר איזשהו קורס אונליין מקוון, רוב, אני חושב שכל ההפקות האלה בעצם היום מונגשות, וכשמפיקים אותם לוקחים בחשבון את כל תהליך ההנגשה. הקלטות של זום, זה סיפור קצת אחר, אם יש שם סטודנט או שיש לו את הכלים המתאימים שמאפשרים לו אונליין צורה זו או אחרת לקבל את התוכן, טקסט וספיץ' וכל מיני דברים שאולי נשמע בהמשך, ואו שאפשר, או שמנגישים לו ספציפית בהתאם לדרישה שלו. אפשר היום סליחה. אם למשל, אתה יודע, יש מרצה יש קורס תשו, הקורס כבר הוקלט. אוקיי? הרבה פעמים הקורס כבר הוקלט בעבר. האם הדרישה היא
מהי הדרישה? אנחנו תמיד עומדים בין הדרישה, אם הוקלט בעבר ובאיזה מסגרת אתם משדרים אותו, זה השאלה. אם אתם משדרים אותו לציבור בלתי מסוים, לא לסטודנטים שלכם. אני מדברת על סטודנטים. אז, אז, אז זה כנראה לפי דרישה, אבל צריך גם שהסטודנט ידע איך לדרוש את זה, זאת אומרת שיהיה הפנייה של התאמות. אני חושב שאפשר במילה לחדד את זה, החוק בתחילת הדרך אמר שהכל יהיה מונגש, אבל אני חושב שקיבלו איזושהי הקלה שאומר שזה מונגש בהתאם לדרישה, וזה מדובר על תכנים היסטוריים מהעבר. צריך עדיין לבדוק ולחדד את זה, אבל כל ההפקות וההקלטות שנעשו בעבר, כולל התכנים הטקסטואליים, קלו על המוסדות בכך שלא מבקשים להנגיש את הכל כבר עכשיו, כי זו כמות אדירה של חומרים. אבל כן מחייבים את המוסדות להנגיש לפי דרישה, זה אומר שסטודנט יכול לבקש משהו מהעבר ולקבל אותו מיד מונגש. לגבי הפקות חדשות זה כבר, אני חושב שהחוק חל על זה, ואת ההפקות החדשות האלו צריך להנגיש מראש. כל ההקלטות שהן תוצר נלווה, זה דבר שאני חושב שהוא איפשהו נמצא באזור האפור. קשה לי לראות מה עושים עם הזומים האלה, הכמויות האדירות שהמוסדות מקליטים כרגע, אם להנגיש את זה בצורה גורפת כרגע, או למצוא, אם תהיה טכנולוגיה מתאימה אז שווה לחשוב על זה, אולי אנחנו כקבוצה, אם לא אז צריך להנגיש לפי דרישה. זה מה שאני מבין, אם מישהו כן, כאן... הטכנולוגיה... אני רוצה רגע... של, רק מילה, הטכנולוגיה של יוטיוב, כיום באנגלית היא עובדת מצוין, הם עושים כתוביות אוטומטיות, בעברית מאוד מאוד לקוי, אבל אנחנו מתקדמים לשם, זאת אומרת, זה יהיה בעברית, הם לקחו את העברית ומשפרים אותה עוד ועוד ועוד, וזה יהיה בסוף. ואז אנחנו כבר לא נהיה באיזושהי בעיה שצריך להושיב מתמלל ולתמלל את ה... תוכן המוקלט. אני רציתי גם לשאול רגע על הזום, בעצם שתי שאלות אם אפשר, אחת באמת רגע, על מה... אז רגע, סליחה, אפרת, שנייה, כן. נוצרת אותך, כי ההדרכה הבאה, אני מבקשת, תרשמי את השאלות האלה, כי ההדרכה הבאה היא על זום, על זום נגיש, ממש בפוקוס על זום. אני לא שומעת אותך טוב גם. רק את או כולם? אוקיי. בסדר. ומצוין, לדעת. אוקיי. כן, לא, אז בסדר, אז אולי זה אצלי באינטרנט. אוקיי, אז אני אומרת שההדרכה הבאה היא על זום, אז תרשמי את השאלות, ואני בטוחה שנענה לך עליהן. ועוד שאלה, בסדר, ועוד שאלה על כתוביות קצרה, מבחינת שפות, כי הנגשה זה גם עניין של שפה הרבה פעמים. אז עוד פעם, בתקן אין התייחסות לזה? בתקן עצמו. מי שלא מדבר, אני אשמח שתשימו מיוט, כי זה מפריע. המיקרופון שלך פתוח. תודה. אז באמת, התקן לא מדבר על הנגשה לשפות, ואין, כאילו, אין משהו שמדבר על זה. ערן, תתקן אותי אם יש תקנה על זה. לא. אני מדברת סטודנטים ערבים יהודים, יש כאלה שהיכולת שלהם לקריאה בעברית היא לא טובה. נכון, אז אין על זה משהו שבחוק, בוא נגיד ככה. זה יותר תלוי מה שאתם עושים. אין משהו, אבל אני חושב שכל ההפקות הגדולות, באמת הכיוון הוא לתרגם לשתי שפות. הכיוון, זה לא אומר שבהכרח קורה זה, אבל לפחות מהמוקים. המוקים שאנחנו מכירים, התרגום שם נעשה לשתי שפות, ערבית עברית או עברית ערבית, גם אם זה מדובר בשפה עברית. מעולה. יופי, תודה. גם אני השכלתי. אוי, זה לחץ לי על משהו אחר ב... מה אני עושה? אוקיי. אוקיי, אז באמת המגבלה האחרונה זה עניין של לקות מוטורית, ובואו נראה מה אפשר לעשות עבורם בנושא של נגישות מסמכים. אז באמת... מה שמדברים בתקן זה עניין של נגישות מקלדת ועקיפת בלוקים. מה שאנחנו יכולים לעשות בתוך מסמך, זה להשתמש בהיפר קישור, מה שנקרא, אוקיי? מקף ימני ולהוסיף היפר קישור בתוך המסמך, כשאני רוצה, למשל, לבנות תוכן עניינים שבנוי מקישורים. מה שקורה בלקות מוטורית, כמובן, זה לא מישהו שרק יושב בכיסא גלגלים, אלא מדובר על לקות בידיים שלא יכול להשתמש בעכבר,
שקשה לו עם המקלדת, יכול להשתמש במקלדת מסוג אחר, מטכנולוגיה אחרת, ואז כל הפעולה של כמה לחסוך לו בעצם פעולות מקלדת, ותוכן עניינים עם קישורים בתוך המסמך, זה משהו שמאוד מאוד חוסך את הניווט במסמך. אני יכולה לקפוץ לפרק מסוים בעמוד 300, במקום לעבור עכשיו עם page down 300 עמודים. ולקות קוגניטיבית, זה לא בתקן. פישוט לשוני, הייתה פה מישהי שאמרה שהם ככה באיזושהי חברה שעושה AI לפישוט לשוני, ואני ממש אשמח לדבר איתך אחר כך. אבל מה שכן אפשר לעשות, ואני שמה את זה תמיד כאן, כי אני כן חושבת שזה נוגע לתוכן דיגיטלי, ושזה מאוד מאוד חשוב, וזה דבר שכל אחד מאיתנו יכול לעשות, אז להשתמש בשפה בהירה, להימנע מראשי תיבות וקיצורים. אז מה שאני בדרך כלל אומרת, זה אנחנו רובנו לא פרסומאים, אנחנו לא עכשיו צריכים לשים מסרים סמויים בתוך הטקסט שלנו. אלא אם כן, זה המקצוע, עכשיו אנחנו לומדים בלשנות או לשון עברית או זה, ואז אנחנו כן רוצים לשים, אבל אם זה לא המקצוע וזה לא פרסומת, אז שהמסר שאני מעבירה במייל, במסמך, בקורס, בכל דבר, יהיה גלוי, הוא יהיה תמציתי וגלוי. שהמשפטים יהיו עם משמעות אחת, להסביר מילים מורכבות ולתת פירוש לראשי תיבות. לא כולם מבינים את ראשי תיבות שנראים לנו הכי טריוויאליים, לא כולם מכירים אותם. וגם פה, אם יש טבלה שהיא מורכבת מאוד, אז לתאר את העיקר שלה בטקסט חלופי, זה עוזר גם כאן, בפישוט הזה, בפישוט הלשוני הזה. וזה, עוד פעם, כמו שאני אומרת, זה לא משהו שמופיע בתקן, זה משהו שבאמת כל אחד מאיתנו יכול לעשות וכדאי להקפיד עליו. דרכים, אני שמתי את זה שוב כאן תחת, כמו בלקות המוטורית, אבל זה גם ללקות קוגניטיבית, דרכים שונות לאיתור והצגת מידע, זה כן דרישה של התקן, וכאן מדובר על גם שימוש בכותרות ותוויות שיבהירו את הנושא או המטרה של הפסקה, של הקטע הבא, וגם שימוש בתוכן עניינים. זאת אומרת שאני אוכל לקרוא רק ראשי פרקים, שאני לא אצטרך להבין עכשיו טקסט נורא ארוך, רב מלל, בשביל להבין את הנושא, אוקיי? שזה מאוד מאוד יעזור לאנשים, לחלק מהלקויות הקוגניטיביות כמובן. ולפעמים, איפה שאפשר, אם אפשר, מתי שאפשר, להשתמש גם באייקון וגם בטקסט מתחת, כי יש כאלה שויזואלית הדברים עוברים להם יותר טוב, יש כאלה שטקסטואלית זה עובר להם יותר טוב, אז באמת לנסות ולהציג מידע בדרכים שונות, ושיוכלו לאתר את המידע הזה בדרכים שונות. העיקרון האחרון שנדבר עליו זה עניין של הנפשות ומעברי עמודים. בעיקרון זה בסדר אם אני אשים עכשיו במצגת כאן כמה הנפשות ומעברי עמודים יפים. קורא המסך לא תומך בזה, זאת אומרת הם לא יוכלו לקבל מידע חשוב שקורה. זאת אומרת, אם אני שמה הנפשה שעכשיו הנקודה הראשונה והשנייה נכנסת אחריה, מבחינת קורא המסך הוא לא יראה את הנקודות האלה. אז זה בסדר שבזמן מצגת אני אעשה את זה, אבל אם אני מעבירה עכשיו את המצגת שלי לסטודנטים, אני צריכה להוריד, להסיר את הנפשות האלה. זאת אומרת, בזמן שאני מציגה, אז זה בסדר? אפשר לעשות משהו יותר קל, פשוט להמיר את המצגת ל-PDF ולשלוח, ואז הוא פשוט מבטל אוטומטית את כל הנפשות. זה גם נכון, זה גם נכון. ולהימנע משימוש באנימציות, זה ממש נקודה בתקן לאנשים שיש להם סובלים מאפילפסיה, יש היום פחות עושים את זה פעם, למרות שעדיין ראיתי איזשהו, שכחתי את השם של הטכנולוגיה הזאת, שעושים מין מצגות כאלה לא בפאורפוינט, ושם הכל מנצנץ וזוהר ומושך עין. פרזי כנראה? פרזי? משהו עם ג'י, לא זוכרת. גלייטרים, גלייטר. נראה לי, נראה לי.
אז זה מין מצגת כזאת שאפשר לשים בה כל מיני כפתורים מהבהבים ודברים כאלה. זה נהיה לי כנראה. כן, כן, זה. אז זה צריך לוודא שלא שמים משהו שמעבב ככה יותר משלוש עיבובים לשנייה, פשוט לא להשתמש במעבבים וזהו, בלי צורך למדוד את זה, כי זה באמת יכול לקרום להתקף אפילפטי, וזה ממש מופיע בצורה הזו בתקן, אז לשים לב. אז באמת עברנו על 10 עקרונות, נכון? אמרתי נכון, 10 עקרונות. 10, יפה. יפה. ואבן, רגע, אז 5. או אסור לנו ליפול, יעלי, תיזהרי. אסור לי ליפול וזה עוד עם ארצים וזה, אני בכלל בהתרגשות. אז 5 אבני היסוד, אני ככה מסכמת את 10 העקרונות האלה לתוך באמת 5 דברים, 5 אבני יסוד לנגישות מסמכים שאפשר ככה לעשות כצ'קליסט ולזכור ולעבוד לפי זה. אז אחד זה העניין של התוכן חלופי הנגיש, לתוכן שהוא לא טקסטואלי, תמונות, גרפים, סרטונים וכדומה. הדבר השני זה מבנה המסמך שדיברנו עליו, שהוא יהיה להשתמש בכותרות וברשימות. השלישי זה, אני קוראת לו שימוש חכם בצבע, לשמור על ניגודיות, שהצבע לא יהיה האמצעי היחיד להעברת המסר. הרביעי זה לשמור על פשטות, גם מבחינת פישוט לשוני, גם מבחינת מבנה טבלאי שיהיה פשוט, עם שורת כותרת אחת, בלי איחוד או פיצול של תאים. והתמצאות בקלות, להשתמש בכישורים, בכותרות משמעותיות לעמודים ולמסמכים ובתוכן ענייני. זה באמת 5 הדברים שאם תשמרו עליהם, תוכלו להיות ככה במקום הרבה יותר טוב במסמכים שאתם מפיקים. הדבר האחרון שרציתי ככה לתת לכם זה העניין של איך אני בודקת את עצמי. אוקיי, שמתי כותרות, רשימות, טבלאות, תיארתי את התמונות, מה אני עושה עכשיו? אז לאופיס, למייקרוסופט, יש בעצם את בודק הנגישות. הוא לא בודק את כל הדברים שאפשר, כי באמת בסוף צריך אדם שישב ויקרא ויוכל לקבל את התוכן, אבל אתם כבר במדרגה אחת מעל ומעבר, אם אתם יוצאים עם קובץ ללא שגיאות וללא אזהרות. מה שמקבלים אחרי שלוחצים על בודק הנגישות, זה מין תמונה כזאת, יש בצד שמאל שגיאות, אוקיי, כמו חסר טקסט חלופי, לא צוינה שורת כותרת וכן הלאה, לאלה חייבים להתייחס. זאת אומרת, עם אלה אנחנו חייבים להתמודד. ואזהרות זה דברים שהוא חושד בהם, אבל לא בטוח שהם בכלל שגיאה, יכול להיות שזה בסדר גמור. עכשיו, כל אופיס, מה שמראה לכם במצגת הזאת זה אופיס 2016, אבל מי שמשתמש ב-2019 וב-365, זה אותם דברים, אבל יכול להיות שמוצאים אותם בצורה קצת שונה, ולכן בבודק הנגישות יש לכם את הקישור הזה, קרא עוד אודות, הפיכת מסמכים לנגישים, תוכלו למצוא את כל המידע לאיך לבצע איזושהי פעולה שראיתם כאן במצגת, במידה שאתם לא משתמשים באופיס 2016. וגם לקרוא עוד על הנגישות. אז באמת, אם יש עוד שאלות, אז בכיף, ויש פה, אני באמת מפרסמת, כי אני באמת זמינה לכם טלפון האישי שלי, המייל שלי בעבודה, יש לנו את מרכז הידע, זה כבר ערן יעביר לכם באמת את כל הפרטים. זהו, אני סיימתי, ואני אשמח אם יש עוד שאלות או הפסקה, ערן, אתה על הזמנים. כן, לא, אנחנו נמשיך ישר, אני רוצה לסיים בזמן כדי לא לתפוס לאנשים את כל היום, אבל אם יש שאלות או דברים שאתם רוצים לדייק, ליעל בנושא הזה, אני חשוב לי להגיד 2 דברים, תודה יעלי. תודה. קודם כל, אני מתחבר כרגע למה שיסמין שאלה, ואני רוצה להרגיע, קודם כל להרגיע. תראו, זה מאוד מורכב התחום הזה, אתם רואים דרישות מהסטודנט ומערכות וטכנולוגיה, אני חושב שמילת המפתח שתרגיע אתכם זה חלופה. אני מזכיר לכם, אנחנו מדברים פה לא רק חוק, אלא באמת אחריות מוסרית. וברגע שאתם מייצרים חלופה, אז הכל בסדר. החלופה צריכה להיעשות בשיח עם הסטודנט. אני מזכיר לכם, יש גם אחריות לסטודנט, זה אחריות הדדית, אנחנו תכף נדבר על זה גם בהקשר של הזום. אז אין מה לעשות, שום דבר לא יחליף את השיח. ומציאת חלופה, אני לא מכיר סטודנט שברגע שתמצאו לו חלופה, גם אם היא לא כתובה בתקן,
לא, לא, זה לא ייתן לו מענה. הכל בסדר, וזה חשוב לעשות את זה. דבר שני שחשוב לי להגיד, כי יעל הציגה פה מידע מאוד יישומי, אז עוד פעם, אתם תקבלו את ההקלטה, אתם תוכלו לראות את הסרטון, לעצור בכל יישום, לתרגל, זאת אומרת, תתייחסו גם כרגע למה שמוצג פה כידע שגם יינתן לכם מוקלט, ותוכלו לראות אותו עוד ועוד ולהתאמן על כל מה שהציגה פה. שאלות על הנושא הזה, לפני שאנחנו קופצים ראש לטיפה לזום? לי יש שאלה, בבקשה, בקשר לקורא מסך. כן. נכנס היום מאוד לאופנה הדיבור, או הכתיבה בעיקר, בזכר נקבה, שכותבים כולכם מוזמנים, נקודה, ו-ת, מוזמנות. נכון. שולחים / שולחות, רק ו-ת, איך מתייחסים לזה בנגישות? שאלה יפה. תראו, אני אגיד לך, יעלת רוצה... אני רגע רק אגיד, לא מבחינת איך מתייחסים בנגישות, אבל פשוט שומעים את זה מוזמנים עוד. ככה שומעים את זה בקורא המסע. אבל רק אם זה עם רק אם זה עם סלאש, אם זה עם נקודה, גם עם סלאש וגם עם נקודה, הקורא מסך לא מתייחס לסימנים. אני אגיד לכם מה דעתי, זה שאלה יפה. תראו, זה גם קצת מתחבר למה ששאלו פה על שפה, על שפות. חבר'ה, שפות ומגדר, אני אגיד עוד פעם מהניסיון שלי, אני לא אומר פה חוק, זה לא היבטי נגישות שאנחנו מדברים היום בהקשר של הדיגיטל. אנחנו מדברים על נגישות של שימוש בידע על ידי אמצעים מקוונים. הנושא הזה של מגדר ושפות זה כמובן נגישות, אבל יותר תרבותית, או קשה לי לדייק את המונח, אבל זה לא פחות חשוב, אבל זה לפעמים אפילו יכול להתנגש, כמו שיעל אומרת, להתחיל לכתוב את ההגדרה של זכר נקבה, יכול ליצור בלבול בקורא מסך וחיווי קולי שהוא קצת לא ברור. אז קחו את זה כהערה, וככה כל אחד ידייק את זה לצרכים שלו. אני